היי חברים, עוד תוכנית של ישראל בידור מתחילה, והיום הסלבס מכינים את עצמם לחורף עם בני זוג חדשים, ולנו יש את כל הפרטים. וגם פגשנו את עדן בן זקן ההריונית בצילומי הקליפ החדש שלה, ולא תנחשו איך היא מתכוונת לקרוא ליורש שבדרך. פתיח ומתחילים. היוש לכל הצופים שלנו, כיף שהצטרפתם, והיוש גם לראשונה לשמה, המלכה הם האישה שישראל בידור זו היא, והיא זה ישראל בידור. אמא לדוד, אני, תודה, איזה עולמות. מיטל מהפרומטר, אנחנו אוהבים אותה. מה קשור מיטל מהפרומטר? אמא, לאיזה מגיל, אני בשוק. ירדן, תגידי תודה לפחות שאני לא עוקץ אותך, על לוק בית המשפט העליון הזה שדפקת היום. אובג'קשן, ובואו נתחיל, אתה רוצה לדעת מה גללתי ומצאתי, דוד? וואי, את גוללת ומצאת מושלם, ירדן. אני שמחה שסוף סוף השארנו פה קו, בואו נתחיל. אז גללתי ומצאתי שעכשיו נובמבר, וגם לסלבס כבר קר בלילה, והפיקה, אתה יודע, לא מספיק. צריכים ככה בן או בת זוג שחממו אותם. סלבס, את מתכוונת בדיוק ירדן. או, הפרודה הטריה בת חן סבג, מכיר? ברור, כוכבת מטומטמת, האקזיט של אורנה בנה. יפה, אז מסתבר שיש לה בת זוג חדשה, עונה לשם טופז גרין. אתה רוצה לשמוע איך גיליתי את זה? גילי. כל הקאס של מטומטמת יצא ליום גיבוש, אלו סטוריז, ומסתבר שגם טופז הייתה שם. וואלה. כן, וגם טופז דוד, אלתה סטוריז, בדיוק אותם סטוריז, ונחש מה? השתיים עוקבות אחרי השנייה, מפה לשם יש לנו תמונה בלעדית, קבל. וואה, אוקיי, תגידי, מי עוד מכין את מיטתו לחורף? אז אני אגלה לך, אבל תבטיח שלא תבכה, כי זה הולך להיות מדכא ממש. גפן ברקאי. די, גפן, לא מאמין לך, הוא שוב תפוס. האמת שאם לוק הזה ממש קשה לו למצוא חברה. כן, אשכרה זה אסון שהוא תפוס. זה אסון. טוב, אז לבת הזוג החדשה של גפן קוראים סתיו בן יואל, וגם היא דוגמנית. מפתיע. לגמרי. אז היא בת 23 מהרצליה, ומסתבר שהשניים יוצאים ככה כבר כמה שבועות בשושו. הבנתי, אז כנראה שהם כבר לא יוצאים בשושו, אבל תגידי, מי עוד מתחדש בבן זוג? אז הזמרת המהממת שיירון, אתה מכיר? בטח, מהאינסטגרם, וגם היא ואחותה השתתפו באביב אוריאן. בדיוק, אז לשי יש בן זוג כמו מזה חודש, קוראים לו נועם ממן, וגם הוא כמוה מנהריה. רגע, אז איך הם הכירו בעצם? אבל דוד, תהיה רפוי, הרגע אמרתי, שניהם מהצפון. נועם למד בשכבה של גל, אחות של שי. הבנתי, תגידי, מה חדש עם הנינג'ה אריאל בנתר? שמעתי שיש לך איזה משהו ג'וסי לספר. נכון, כי אנחנו לא מרפים מאיתנו פה בתוכנית, אז נכון שלפני כמה שבועות דיווחנו שיש לו מישהי חדשה? נכון. אז קבל ביטול, כי יש מישהי יותר חדשה. וואי, די, נו באמת? מי זאת? אז קוראים לה ללי אקו. מה? כן, משהו כזה, היא בת 20. רגע, מה השם? לא הבנתי. אני אעיית לך את זה אחר כך, אבל בכל מקרה, היא בת 20, חיילת בחיל האוויר, ודוד, הכל התחיל. איך זה התחיל? אי שם, לפני 3 שבועות, כשללי עלתה תמונה מהבסיס שלה, נבטים. וואו, רומנטי. ברמות, וגם אריאל שירת שם. דבר הוביל לדבר, ומפה לשם, חברה חדשה. הבנתי. טוב, ג'ורדי, את גוללת ומוצאת מושלם כהרגלך. הבאה, שאלתי אותך ספיצ'לס. את יכולה יותר, אבל בואי נעבור לכתבה הבאה שלנו. עדן בן זקן מוציאה ממש בקרוב קליפ ושיר חדשים ומרגשים. דוד, אל תשכח שזה בכיכובם של עומר דרור והחברה מיכל פרס. נכון, והנזיבי שלנו יצא לסט הצילומים, אז בואו נראה. טוב חברים, אני כאן בקיסריה, עשיתי את כל הדרך לכאן לצילומי הקליפ של השיר החדש של עדן בן זקן עם מיכל פרס ועומר דרור. כל הנסיעה הזאת הייתה שווה עם הנוף המדהים הזה, תישארו איתנו, יהיה אש. טוב, הייתי חייבת לחטוף פה את עומר ומיכל, שהם נראים תשושים אחרי יום צילום מטורף של הקליפ החדש של עדן בן זקן. עומר ומיכל, ספרו לי, מה צילמתם היום? קליפ חדש לשיר החדש של עדן, שהוא מהמם ברמות. אני לא יכולה להתעלם מזה שראיתי אותך עם שמלת קלה, ואותך עם חליפת חתן. יש דיבור קצת על משהו שקרה ובא אולי? יש דיבור. כרגע אין דיבור. שואל אותך, כן, הוא שואל אותך. כרגע אנחנו... טוב לנו. טוב לנו ככה. כן, אבל לא, עכשיו אחרי שראית את מיכל בשמלת קלה כזה יפה, אני גם ראיתי אותה מרחוק. לא עשה לך חשק קצת? וואלה, כן, מה? בטח. נו, אז מתי? אנחנו מחכים, אנחנו רוצים להיות הבלעדיים בישראל בידור שיודעים את זה. יודעת מה, אני מבטיח לך שאתם... אתה הבטחת מול המצלמה. בבקשה, יש לזה רקורד, אני על רול. את הצעת חתונה, אני מזמין אתכם אליה. יש! יש! יש, יש. חיוש לעדן ההריונית שלנו, קודם כל את נראית מושלם, מושלם, אז מזל טוב ממני ומכל צוות ישראל בידור. טוב, אז ההריון הכי מתוקשר שיש, כולנו מחכים לדעת, את הולכת להשתתף בפסטיגל הקרוב בחנוכה. נכון. והבטן גדלה, ואת משחקת תיכוניסטית, מה עושים במצב הזה? תיכוניסטית שנכנסה להיריון. די, נו! זה גדול. תשמעי, נעשה את זה כמו גדולים, מה זאת אומרת? לא קשה? לא יודעת. אבל מה עושים? עשיתי את זה.
פיזית, כאילו. מי, אני אגיד לך את האמת, אני לפני שנתיים הייתה לי קרס בלי רעיון. אוקיי, אז כן, אז אנחנו יכולים לעבוד על הקהל שיש תיכוניסטית ששמנה. בחרת לחשוף את ההיריון בשיר מגניב בטיקטוק, שכולם עכשיו עושות, זה נהיה עכשיו טרנד. זה נהיה טרנד. למה דווקא בטיקטוק? זהו, ממש רציתי לפתוח טיקטוק, ראיתי שזה מגניב, רצח. ממש. וראיתי כל מיני נשים בהיריון שעושות את זה בעולם, לא בארץ, ראיתי את זה בעולם, את השיר הזה שהן חושפות ככה את ההיריון בטיקטוק. כן. אז רציתי גם, אמרתי, אני גם אעשה את זה, זה מגניב. למרות שאת בעצמך לא יודעת אם זה בן או בת אפילו, אנחנו בישראל בידור עשינו שאלון קצר, שאלנו סלבס, אמרנו להם לתת לך רעיונות לשמות לילד או הילדה. את רוצה לשמוע? וואי, יאללה. טוב, אז תקשיבי. רגע, אם זאת ילדה... או, זהו, אז בואי תקשיבי. כל אחד נתן את ההצעה שלו. אז אופירה אסייג מאמרת שיש לך בת, והיא מציעה אמילי, כמו הבת שלה. מה את אומרת? אמילי, שם יפה. אמילי, שם יפה. דווקא אני זורמת על אמילי. ברק שמיר, את יודעת מה הוא אמר? ואני מצטטת, ברק בוחר ברק. זאת אומרת שאם יש לך בן, את צריכה... ברק שמיר מצפה שתקראי לו ברק. ברק, אני אוהבת אותך, אבל אין מצב. פחות, פחות, ברק, פחות. טוב, לי גרינר, את מוכנה לשמוע מה היא מציעה? אוקיי. מציעה מייקל או ג'ולין? כאילו, מייקל ביטון. מייקל זה אחד מה... כן, אם בן כאילו זה משהו שעומד על הפרק? לא, אני אגיד לך למה. אצלנו זה מאוד פרימיטיבי, אצל בעלי. צריך להיות על השם של האבא. אה, ואבא שלו מיכאל? ואבא שלו מיכה. אוקיי. ויש כבר מיכאל. אז אמרנו, טוב, מה יש עוד? יש מייקל, מייקי, אז זה היה בין... אבל את כן תלכי על שמות לועזיים כאלה אמריקאים? לא, אני פחות רוצה, אבל אם זה יהיה בן, אז אין לי ברירה. טיילור מלקוב אמרה חדווה. חדווה? כן. משהו לא ברור, טיילור. אני לא הייתי הולכת איתך, עדן גם לא בטוח שהייתה זורמת, אבל בסדר. בכל מקרה אומרים שצריך לראות את התינוק ואז להחליט. עדן, תודה רבה, אנחנו מאחלים לך מלא בהצלחה לשיר החדש. תגידי ביוש, חזרה אליכם לאולפן. ביי. אוקיי, תודה רבה ובהצלחה לעדן. ועכשיו תגידו שלום ללרלרנים הצובים של ישראל בידור. מה קורה? בוקר טוב, דובי! איזה אורחים, יש לנו כאן. גאצ'י מאוד, אתם יודעים. נועה כהן, גל זהבי, והאורחים המיוחדים שלנו להיום, אופק אדנק ושירן סנדל. איזה כיף שבאתם. תודה. שירן היום לא הגזימה עם התושלות. שופטת בית משפט העליון. סליחה. טוב, חברים, אז יש לנו שלושה נושאים להיום, ורק דקה וחצי לכל נושא. אני מזכיר את החוקים בשביל אופק ושירן, וגם בשבילך, נועה, כי את מופרעת. כשהבאזר מצפצף, עוברים לנושא הבא, או שפשוט תרגו את הדברים שלכם ולכו הביתה. סבבה? אתה תלך הביתה, וזה לא יקרה. אני בדקה אחת לא אצליח. אז הנושא הראשון שלנו היום הוא נושא מכעיס במיוחד. שירן, שימי לב, הדרת נשים. זוכרים את כל שרת הרב פירר, שלא הזמין זמרות לאירוע התרמה שלו? ברור. אז מאיה בוסקילה כתבה פוסט בהתאם, ואני מצטט במהירות. נכון, לא משמיעים אותנו מספיק ברדיו לעומת גברים, אבל זמרים עושים עם זמרים אחרים דואט, עם הופעות משותפות ועוד. מתי אתן, בנות, עשיתן דואט עם זמרת אחרת? הבעיה העיקרית היא אנחנו, הבנות. זה מה שמאיה כתבה. ואני רוצה להגיד למאיה בוסקילה, מתי את עשית דואט עם בחורה? עם בחורה. אז מאיה בוסקילה רומזת שלא מדובר בהדרת נשים מצד גברים, אלא בחוסר פרגון נשי. תגידי, מה את אומרת, שירן, מדובר במשהו שוביניסטי ופרימיטיבי לחשוב ככה, או שבאמת יש חוסר פרגון נשי? אני לא יודעת אם זה חוסר פרגון נשי, כי את יודע, בתעשייה הזאת כולן חברות, נועה חברה טובה של אגם, כל הבנות פה חברות נורא טובות. והדואט של נועה ושל אגם בוחבוט בזמנו... הוא היה באמת... מסחרי. הוא היה מסחרי, זה חברת... כלומר, זה לא הגיע מתוך איזה... זה לא הגיע מהם. זה לא הגיע ממקום אמיתי בעיניכם. לא, זה לא קשור למקום אמיתי, זה פשוט הגיע מחברת הפקה שדרשה את זה. השאלה למה זה קורה. זה לא, אבל גם אין כל כך קשר. ומה דעת חברת קרן פלס ומירי מסיקה למשל? אז זה מה שאני אומרת, מיליאן, בין אם זה מירי מסיקה. מפציצה לא, שלהם. לא, אבל בלי קשר. אני חושבת שיש כאן שתי בעיות ושתי סוגיות נפרדות. דברי אלינו. זה, אחד, יש את העניין עם הרב פירר, שזה לא קשור. שם יש הדרת נשים בלי קשר לכלום, זה בכלל לא קשור ליחסים בין אישה לאישה. אגב, כן. אני חושבת, לגבי הנושא הזה של הרב פירר, אני חושבת שבאמת בסיטואציה הזאת, אני חושבת שלא היה מקום לגעת בזה, כי הדבר שהם רצו לעשות מזה יותר גדול. זאת אומרת, התרומות שהם היו מקבלים מהאירוע הזה יותר גדול, אני מתעסק מזה, ובגלל זה מפסיקו את זה. אבל בשורה התחתונה, את חושבת שיש חוסר פרגון נשי? למה? לא, אני חושבת... לא, תקשיבו, יש. רגע, מה דעתו של אופן? בוא ניתן לאופן גם לדבר. זה דת, זה קשור לדת, אחי.
אוקיי, לגבי הרב פירר? לגבי הרב פירר זה דעת, זה יש, נכון, אבל... יש עניין של כאילו... חוסר פרגון נשי, אני גם חווה את זה על בשרי בתעשייה הזאת, ואני בתעשייה הזאת כבר 10 שנים, וכן, ורואים את זה. אני מסכימה לחלוטין על הנושא של מאיה בוסקילה, את מרימה פה איזשהו נושא שאת לא נתת מעצמך בשביל ש... כלומר, הפוסט של מאיה בוסקילה בגדול קצת מיותר. מאוד מיותר בעיניי, כי כל עוד... וואו, שירן סדל בא חדה היום. לא, כי אני אומרת, כל עוד... רגע! אומרים לי באוזניה שיש אישור לשירן. תודה רבה, תודה רבה, זה בגלל הכתפיים, כי אני שופטת בית משפט עליון. עכשיו, בנוגע למה שבאתי להגיד, אני חושבת שפה במוזיקה הישראלית, יש יותר מקום ובמה לגברים, וגם מבחינת הקהל, הקהל היום יותר אוהב את עומר אדם מאשר שהוא אוהב את עדן בן זקן. לא נכון, אני אוהב את עדן בן זקן. אוקיי, ולנושא מוזיקלי בוער לא פחות, אופק זה בשבילך. מוזיקאי בני העדה האתיופית ומיינסטרים, אתה אופק עוד לא בן 17, כבר הופעת בכוכב הבא, יש לך מיליוני צפיות לשירים שלך, ואתה גם לא הצעיר היחיד מהעדה שמפסיד ביוטיוב, יש גם את עדן דרסו ודור 3 ומוטי טאקה, וכל אחד מז'אנר מוזיקלי שונה לגמרי. אבל למרות ההצלחות ברשת, בהופעות, אתם לא מגיעים לרדיו. אופק, האם זה המיינסטרים שלא מגיע אליך, או שזה אתה שפשוט מכירים את המיינסטרים? אנחנו מנסים, מנסים כל יום. אני נפקה חושב שהתקשורת מתעלמת, כל יום אני יכול לתסביך על זה. כן? כן, שכאילו לא יודע. תן לי דוגמה. אני לא יודע איך לאכול אותה. תן לי דוגמה, רגע. פרפר, נכון? פרפר בגלגלת כבר הרבה זמן. גלגלת זה כאילו חמוד, אתה יודע. גלגלת זה כל כך כבר לא חשוב. היום זה לא כמו פעם. כאילו, אני מת על גלגלת. אבל עזבו את גלגלת. אופק אומר שברמה הכללית הוא מרגיש שהתקשורת הישראלית... אני לא יודע איך לאכול אותנו. בדיוק, פחות מקבלת אתכם. לא מפרגנים אבל? אבל אני חושבת שזה גם קשור, אתה יודע, לטונה. רגע, אבל רגע, יש לי נקודה חשובה. ועם זאת, למרות שהתקשורת כביכול מחרימה או מתעלמת, יש לו ארגזים של צפיות ביוטיוב, והוא אחד החזקים בתחומו. בואי בובה, זה 7.5 מיליון. אבל זה באמת העניין, אם באמת יש כאלה... אופק, אתה חושב שצריך את התקשורת בכלל? או שאתה יכול להצליח בעצמך? איך שאני צריך, אם אני מקבל את התקשורת, אני קופץ 50 מדרגות. סליחה, אני חושבת על זה. אבל הרי התקשורת רואה שיש ביקוש, שאנשים אוהבים את מה שהוא עושה, אחרת אולי משיג את כל הצפיות האלה ביוטיוב. שאלה, זה לא מפרגנים בגלל הגזענות, או בגלל שלא מתחברים לג'אנר הזה? לא, זה בסופו של דבר הכל פוליטיקה, אחי. זה יש לו את האנשים יותר חזקים, אתה מבין? זה יש לו את הכלים יותר להצליח, אתה מבין? זה יש לו את יותר כסף. אבל איך זה הגיוני? זמר מצליח כמו אופק, שמגיע לכל כך הרבה צפיות ולכל כך הרבה יעדים. מה אתה צריך אותם, אחי? אתה מישהו אחרי צפיות? מה לעשות את זה, אחי? טהור, אחי, אני ממיליוני צפיות. לא צריך אף אחד! רגע, אחרי הכוכב הבא שהשתתפת בתוכנית, הרגשת שפניות מתחילות להגיע אליך, לזרום אליך, אתה יכול לענות? וואלה, כן. אני גם נכנסתי לשם מסיבה מסוימת. לא בשביל לראות מה זה, אני גם רציתי שזה יקדם אותי, אתה מבין? הבנתי. טוב, אז לרלרנים, הגענו לנושא האחרון שלנו להיום, שימו לב, זה חשוב. אינסטגרם, מסירים את הלייקי. יש! ממש בקרוב. ממש בקרוב, בארצות הברית, ואחר כך גם אצלנו. אז באינסטגרם לא תהיה אופציה לראות יותר לייקים, כי לטענת החברה הם רוצים להתעסק יותר בתוכן ופחות בלחץ חברתי. אז תגידו מה אתם אומרים, האם מדובר בצעד אחראי או במהלך מזה? לא, אני שנייה חייבת להבין, אבל מה הקשר בין כמות הלייקים ללחץ חברתי? להפך. אני אגיד לך. אם יש תוכן שאנשים אוהבים, זאת הדרך שלהם להביע כמה הם אוהבים לזה. יש תחרימות, נועה, רגע, אבל נועה, בעד המהלך או לא בעד המהלך? לא, אני אגיד לך למה. אני עדיין לא גיבשתי גאה. כשאת מעלה פוסט, אכפת לך מכמות הלייקים, כן או לא? ברור שזה אכפת, וגם למפרסמים שאני עובדת איתם, אני מסתכלי עבודה לך מכמות הלייקים. רגע, יש דברים שאתה לא מעלה כי אתה יודע שהם יביאו לך פחות לייקים וכאלה? אם לא יהיה לייקים, אתה לא יהיה מי. סליחה, אני חושבת... אז המציאו אפליקציה עם לייקים. אני חושבת שזה ייתן הרבה יותר מקום לתוכן, וזה ייתן הרבה פחות מקום לכל הזיופים שיש באינסטגרם. ויש המון, נכון. כי כרגע יש המון בנות בתעשייה שלא ננקוב בשמם, שקונות על ימין בוא נגיד, כשמון הבנק שלהם יודע להם שהדבר הזה יקרה, כי הן לא מפסיקות לקנות לייקים, כי הן לא מפסיקות לקנות צפיות לסטורי, כי הן לא מפסיקים לקנות עוקבים. רגע, גל זהבי, אתה אינסטגרמר. אני טעון. בדיוק, אז בואי נסתם לסטורי, בואו תסביר את עצמך. אני מצד אחד די בעד הדבר הזה, כי ככה איזשהו שוויון בין כולם, והכל יהיה סבבה, והמי מנוחות, ואף אחד לא צריך להילחם. אבל עדיין, הרי
ימצאו כלים להשוות, כי אין ברירה, כי זו התעשייה. על אחת כמה וכמה שזה... מה אתה חושב? דבר אליה. אני חושב שבסופו של דבר המהלך הזה הוא חכם. אז זה לא יהיה לייקים, זה יהיה עקבי. אבל נועה, גל מנסה להסביר את הדעה. בראייה הגדולה, הדבר הזה הוא חכם לכולם, גם לצופים וגם לסלבס וואטאבר, אבל זה כן נפגע בנו בתור אנשים שמתפרנסים מהפלטפורמות האלה. לא, אבל אני גם באמת חושבת שאם זה לא יהיה לייק. לפני שאנחנו מסיימים את הסוגיה הזאת, יש לי שאלה. למי יש פה הכי הרבה לייקים באינסטגרם? לא יודעת, בטח לנועה. נועה לך? אני לא יודעת. בטח לנועה יש. אם אני מעלה בבגד ים, יש לי יותר מנועה. אבל אני אגיד לכם משהו. מה את רוצה להגיד? שנייה, אני רק אגיד משהו. אמנם זה כאילו, אתה יודע, אתה מפחד עלינו, כאילו מבחינת המפרסמים והכל, אבל בעיקרון, כשהם יורידו את הדבר הזה, אנחנו כן נוכל לראות את כמות הלייקים, ואנחנו כן נוכל לשלוח. אבל יעשו לך פחות לייקים, שירן, פחות לשלוח. אני עובד על עצמי גם, אחי. זה לא משנה, אבל אנחנו יכולים... הנה, הוא בבנייה. אני עוד עובד על עצמי, אחי, אתה מבין, אני בבנייה, אני לא כמו. אני לא כמו, אתה מבין, היא בבוסה. יש מצב שנועה עכשיו תצטלם איתך, אתה לא אותך לסטורי, ו... כן, אבל... ונסגור גם איזה שיתוף פעולה בקרוב. חברים, אכלתם לי את הראש היום, אבל לצערי אנחנו נאלץ להסתפק בזה, ונתראה בפרק הבא ביום שני. בינתיים אתם יכולים להמשיך להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס את הפרק. תגידו ביוש. ביוש. לא, חכה רגע אחרי זה. בוא. בסדר, גל.